יום החמישי של הספירה זה הוד שבחסד. השורש של אהרון הכהן שבתוך אברהם, שהוא בעצמו כהן, כתוב אתה כהן לעולם, נאמר על אברהם אבינו. אז יש השורש של הוד בתוך החסד שלו. הפעם העיקרית שאברהם הוא מודה זה בסיפור של שרה שבאה ואומרת לו גרש את העמה הזאת ואת בנה, כאשר ישמע מאיים על יצחק אבינו, אז היא טובעת מאברהם שהוא יגרש אותה את האמא והבן ישמע ביחד, מאוד קשה לאברהם לקיים את זה, זה נגד הטבע שלו, ואתה צריך ממש לשבור את הטבע שלו, אבל השם בא בכבודו ובעצמו ומאשר את דברי שרה, ואומר לו, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, כי ויצחק יקרא לך זרע. אברהם נכנע, ושומע ההכנעה הזאת, הקבלה, זו מידת החוד שבאברהם. ושרה בעצמה היא האישה שלו, האישה זה החוד שלו כתוב. זה גם כן, הוא נכנע, הוא נכנע בתוך החוד שבחסד. הוא חסד, אבל יש גם נקודת הוד שהוא יכול לבטל את הטבעיות הראשונה, הטבע הראשון של החסד. תמיד התיקון זה טבע שני, לא טבע ראשון. לפני ברית מילה, השם אומר לו, התהלך לפני ויהי תמים. תמים, תמימות, זו הפנימיות מידת ההוד. לפני שהוא מגיע ליסוד שלו, שזה תיקון הברית, קודם הוא צריך לתקן את זו את התמימות. את ההוד, ההוד זה בא לפני היסוד. לכן קודם כתוב, התהלך לפניי והיה תמים.